פינת אירוח. איזה יפה. בוא נפתח את הווילונות ונראה את חוף הים אולי. תראו כמה קרוב חוף הים. עוברים את הכביש ואנחנו על חוף הים. יש לי בגד ים. שכחתי להביא סנדלים, אני אקנה פה. זאת תהיה הקנייה האחרונה שלי, אין לי יותר מקום במזוודה. אני בערך בחצי קילו מעל המותר, שזה כלום, אפשר אפילו עד שלושה. איך אסחוב את זה, אני לא יודע. נדמה לי שראיתי בקבוק מים. נחזור לפינת הקפה, אולי יש שם. לא, טעיתי. אפשר לקנות, לא נורא. זאת מרפסת האישון. שמתי פה שני חולצה ומכנסיים שכיבסתי אותם אתמול, עדיין הם לחים, אז עכשיו הם התייבשו לגמרי. מפה אני יכול לקפוץ ולעבור לחדרים אחרים, אבל אין לי שום אהובה ואין לי אומר ביוליה פה, כי יוליה נמצאת בבית. פאטונג פיץ', תזכרו, זה החוף שלי. פה אביא את האהובתי בפעם הבאה.